פרק ה. ויקרא משה אל כל ישראל ויאמר עליהם, שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי דובר באוזניכם היום, ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם. אדוני אלוהינו קראת עמנו ברית בחורב. לא את אבותינו קראת אדוני את הברית הזאת, כי איתנו אנחנו אלה פה היום כולנו חיים. פנים בפנים דיבר אדוני עמכם בהר מתוך האש. אנוכי עומד בין אדוני וביניכם בעת ההיא להגיד לכם את דבר אדוני, כי יראתם מפני האש ולא עליתם בהר לאמור. אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לא תעשה לך פסל כל תמונה אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת ואשר במים מתחת לארץ. לא תשתחווה להם ולא תעובדם, כי אנוכי אדוני אלוהיך אלקנה, פוקד עוון אבות על בנים ועל שלשים ועל רבעים לשונאי, ועושה חסד לאלפים, לאוהבי ולשומרי מצוותי. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. שמור את יום השבת לקדשו, כאשר ציווך אדוני אלוהיך. ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת לאדוני אלוהיך, לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך ועבדך ואמתך ושורך וחמורך וכל בהמתך וגרך אשר בשעריך, למען ינוח עבדך ואמתך כמוך. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויוציאך אדוני אלוהיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. על כן ציווך אדוני אלוהיך לעשות את יום השבת. כבד את אביך ואת אמך, כאשר ציווך אדוני אלוהיך, למען יאריכון ימיך, ולמען ייטב לך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תרצח, ולא תנאף, ולא תגנוב, ולא תענה ברעך עד שווא, ולא תחמוד אשת רעך, ולא תתאווה בית רעך, שדהו ועבדו ואמתו, שורו וחמורו, וכל אשר לרעך. את הדברים האלה דיבר אדוני אל כל קהליכם, בהר מתוך האש, הענן והערפל, קול גדול ולא יסף, ויכתבם על שני לוחות אבנים, ויתנם אליי. ויהי כשומעכם את הקול מתוך החושך, וההר בוער באש, ותקרבון אליי כל ראשי שבטיכם וזקניכם, ותאמרו, הן הראנו אדוני אלוהינו את כבודו ואת גודלו, ואת קולו שמענו מתוך האש, היום הזה ראינו, כי ידבר אלוהים את האדם וחי. ועתה, למה נמות כי תאכלנו האש הגדולה הזאת, אם יוספים אנחנו לשמוע את קול אדוני אלוהינו עוד ומתנו? כי מי כל בשר אשר שמע קול אלוהים חיים מדבר מתוך האש כמונו ויחי? קרב אתה ושמע את כל אשר יאמר אדוני אלוהינו, ואת תדבר אלינו את כל אשר ידבר אדוני אלוהינו אליך, ושמענו ועשינו. וישמע אדוני כל דבריכם בדברכם אליי, ויאמר אדוני אליי, שמעתי את כל דברי העם הזה אשר דיברו אליך, היטיבו כל אשר דיברו, מי ייתן והיה לבבם זה להם ליראה אותי ולשמור את כל מצוותי כל הימים, למען ייטב להם ולבניהם לעולם. לך אמור להם, שובו לכם לאהליכם. ואתה פה עמוד עמדי,
ואדברה אליך את כל המצווה והחוקים והמשפטים אשר תלמדם, ועשו בארץ אשר אנוכי נותן להם לרשתה. ושמרתם לעשות כאשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם, לא תסורו ימין ושמאל. בכל הדרך אשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם תלכו, למען תחיון וטוב לכם, והארכתם ימים בארץ אשר תירשון.